הגמרא אומרת בפסחים נ"ד, אין תענית ציבור בבבל אלא תשעה באב בלבד. מה פירוש תענית ציבור? אין תעניות, וכי לא מתענים תענית 17 בתמוז כמו היום, לא מתענים 10 בטבת, ודאי שמתענים. אלא מה הפירוש של תענית ציבור? יש הבדל בין תענית יחיד לתענית ציבור לגבי טעימה. אם אדם מותר לו לטעום איזה דבר ולהוציא, למשל הוא מבשל, רוצה לטעום עם חסר מלח, רוצה לטעום ולפלוט את זה, האם מותר או אסור? זה תלוי אם זה תענית ציבור או תענית יחיד. אם זה תענית ציבור זה אסור, אבל אם זה תענית יחיד מותר. אז זה אמרו בגמרא, אין תענית ציבור בבבל אלא רק תשעה באב בלבד, בתשעה באב אסור אפילו לטעום ולפלוט, אבל בשאר התעניות מותר לטעום ולפלוט. תוספות כותבים לא, גם בשאר התעניות זה נחשב שאסור לטעום ולפלוט, רק תענית יחיד מותר. מה זה תענית יחיד? שאדם קיבל עצמו תענית, למשל הוא מתענה ביום פטירת אביו, אז זה תענית יחיד, אז ביום הזה מותר לו לטעום ולפלוט. והנפקמינה, אם מותר לרחוץ את הפה, בבוקר קם, רגיל כל בוקר לרחוץ את הפה במים, האם מותר ביום תענית לרחוץ את הפה? זה תלוי במחלוקת הזאת. למנדה אמר שתענית, תעניות האלה שהן לא נחשבות תעניות ציבור, כי הגמרא אומרת גם כן בראש שנה י"ח, רצו מתענים, רצו אין מתענים, בזמן שאין שלום ואין שמד. רצו מתענים, רצו אין מתענים, חוץ מתשעה באב שהוכפלו בו הצרות. זאת אומרת, שאף פי שאנחנו כולנו קיבלנו עלינו את החובה של התעניות האלו, אבל לא חובה כמו שהייתה מתקנת הנביאים, שתקנו לצום בחורבה בית ראשון, זו לא תחומרה. למה? כי בזמן שאין שלום ואין שמד, רצו מתענים, רצו מתענים. אז לכן זה המחלוקת, הם התעניות האלה שעכשיו אנחנו מתענים, 17 בתמוז, 10 בטבת, צום גדליה בן אחיקם, האם נקראים תעניות ציבור או לא? שהתוספות אומרים כן, גם אלה נחשבים תעניות ציבור, ואסור לטעום בהם אפילו אם הוא פולט, אבל הראש חולק על זה, וסביר שהתעניות האלה לא נקראים תעניות ציבור, כמו תענית יחיד, הדין שלהם כמו תענית יחיד, ולכן לפי הראש מותר לרחוץ את הפה, לשטוף את הפה במים, חוץ מתשעה באב, שתשעה באב אסור ברחיצה בכלל, אז אסור אפילו לטעום ולפלוט, אבל בתענית 17 בתמוז, דעת מרן שזה מותר. אף על פי כן כותב מרן, לא כשר למעבד אחי, יותר טוב שלא יעשה, אם יכול להחמיר על עצמו, מי שיכול, יחמיר כדעת התוספות, אבל מי שקשה לו, איסטניסט, קשה לו, לא יכול לסבול, יש לו טעם לא טוב בפה, רוצה לרחוץ את הפה במים, אם זה פחות מרביעית, מותר, פחות מרביעית מים, מרביעית זה 81 מיליליטר, זה פחות מ-3 אונס, הכוס הפלסטיק הרגילה היא בממוצע 7 אונס, פחות מ-3 אונס, פחות מחצי הכוס הזאת, זה כבר רביעית, אז לכן פחות מרביעית צריך שיהיה, אם הוא רוחץ את פיו, זה צריך שיהיה פחות מרביעית, שזה אמרו לטעום, אפילו פחות מרבעית, אם זה פחות מרבעית מותר. יש שיטת הגרא שהוא מקל יותר. הגרא אומר שכל המחלוקת זה בתבשיל, שיש בו טעם. אבל מים שאין בהם טעם, וכל העלמה יכול לרחוץ את הפה אפילו ביותר מרבעית. העיקר שיפלוט ולא יבלע את המים. כן, זה בכלל זה, צחצוע שינה, זה בכלל זה. אבל לדעת הרבה פוסקים, עד רבעית זה מה שמותר. אז לכם, להלכה, מה להלכה? להלכה נוקטים כשיטת הראש, שזה עיקר הדין כמו שכתב מרן. ולכן, מותר בתענית 17 בתמוז, או תעניות אחרות, לרחוץ את הפה בפחות מרביעית מים. אבל בתשעה באב, אסור. תשעה באב, ירחץ את הפה לפני שהצום מתחיל. השנה, כמו שאנחנו יודעים, תשעה באב... משחת שיניים או לסטרין? כן, גם בלסטרין אפשר, פחות מרביעית אבל. פחות מרביעית. תלוי באיזה שעה באדם קם, אם הוא קם ב-3? כן, לפני שהתחיל הצום אין שאלה. כל השאלה זה רק אם התחיל כבר הצום. כל השאלה, אם מותר לו לאכול ולשתות, אז מה השאלה לרחוץ את הפה? השאלה, אדם שקם בתענית כבר, קם אחרי 4:10, וגמרנו, לא יכול לאכול ולשתות, אז גם לרחוץ את הפה, זה תלוי עכשיו בזה. אז להלכה מותר לרחוץ את הפה עד רביעית של מים, ובתשעה באב אסור בכלל. כי רחיצה בתשעה באב אסורה לגמרי.
ולכן תשעה באב, השנה הרי חל בשבת, ונדחה ליום ראשון. אז בשבת לא נוהגים שום מנהגי האבלות, וגם סעודה מפסקת אוכלים בה אפילו כסעודת שלמה בשעתו. אבל צריכים להפסיק סעודה שלישית, צריכים להפסיק בשקיעה. לא כמו כל השבתות שאוכלים סעודה שלישית, נמשכים לתוך הלילה, אלא צריך להתחיל מוקדם, ולסיים סעודה שלישית מוקדם, בשקיעת החמה, כי מיד בשקיעת החמה מתחיל הצום. אז גם לעידן רחיצת הפה, אדם רוצה לרחוץ את הפה אחרי הסעודה, רשאי לרחוץ את הפה, אבל לפני השקיעה. לפני השקיעה רוחץ את הפה, ועד מוצאי תשעה באב, ברצון שהקדוש ברוך הוא יהפוך לנו את הימים האלה טובים, נזכה השנה שבני המקדש ולא נצטרך לצום בתשעה באב, יהיה יום טוב, אמן ואמן. כאן זה באליהו.